כבר 27 שנה שישיבת אשרי האיש מדליקה נשמות. דור של בחורים שבאו מהחושך ומצאו בישיבה אור שמשנה חיים. בכל שנה הם עולים קצת יותר, מדף ראשון בגמרא עד לפני גדולי הדור שליטה. עומדים ברגש, נבחנים על מסכת שלמה ומקבלים ברכה שפותחת להם שערים. הרגעים האלה הם לא רק סיום של לימוד, הם ההוכחה שכל נשמה יכולה לעלות, להתקדש, להתקרב. ובשנה ה-27 אנו פותחים את הלב וקוראים לכם להצטרף, להיות חלק מהמסע הנפלא הזה, להחזיק ביד שמעלה נשמות יום אחר יום.